הנה אתה, דרקו. שלום לך. מה אתה עושה עם הקופסה הגדולה הזו? זו מתנת יום הולדת. למי יש יום הולדת? לדודה דרקה יש יום הולדת? ואתה רוצה לשלוח לה מתנה. איזה יופי. ומה יש בתוך הקופסה? הקופסה ריקה. צריך לחשוב מה לשים בה. טוב, בוא נחשוב רגע. מה הדודה דרקה הכי אוהבת? נכון, אותך היא מאוד אוהבת, אבל אי אפשר לשלוח אותך. מה נוכל לשים בתוך הקופסה? לאן נעלמת, דרקו? תפוח. מה, דודה דרקה אוהבת תפוחים? רעיון מצוין. בוא נשים את התפוח בקופסה. יש עוד הרבה מקום בקופסה. רעיון מצוין, דרקו. בוא נמלא את הקופסה בתפוחים, ואז היא תהיה מלאה. דרקו? דרקו, אתה לא חושב שהקופסה מלאה מדי? דרקו, תראה! תראה, דרקו. עכשיו הקופסה ריקה. כל התפוחים התגלגלו החוצה. יופי, דרקו. תמלא שוב את הקופסה. רק תיזהר שהקופסה לא תהיה שוב מלאה מדי. נראה לי שזה מספיק, לא? הקופסה מלאה. מצוין, דרקו. הקופסה מלאה, אבל לא מלאה מדי. עכשיו אתה יכול לשלוח אותה לדודה דרקה. להתראות, דרקו.